מקרה לגופו, וכל מטופל הוא אחד יושב ככה בעבודה במשך 30 שנה, והוא אחד שבר את הקרסול בגיל 12, ואחד הוא חרדתי, ואחד היה בתאונת דרכים טראומטית שמשפיע גם על הפיזיות שלו. כל ההקשרי גוף, נפש, הקשרים באזורי גוף שונים, הם באמת שם, הם באמת קיימים, זה לא איזה קלישאה הוליסטית. אני מאוד וזו מסכימה השאיפה. איתך. וזה עובד, תכלס הרבה, לא הרבה, אבל יש אורתופדים שמוצאים לעצמם נישות. אז אני בדקתי את עצמי מאוד מאוד בזהירות ובמודעות, שלא, בגלל שבחרתי לא לנתח, המצאתי לעצמי נישה. אז אני 5 שנים יושב בשקט, שולח את המטופלים, בודק אותם ככה, מתקשר לחלקם הגדול אחרי הטיפולים האלה, מטופלים מהקופה, ומוודא, מרים להם טלפון. כן, ומוודא שבאמת היה שיפור, כך עשיתי בשנה, שנתיים הראשונות. וואו. איזה 50-100 מטופלים. זה מרשים מאוד. כי רציתי לוודא עם עצמי שאני לא ממציא לעצמי עולם. ברור, ברור. כי לא למדתי על זה כלום בהתמחות. זאת אומרת, זה איזושהי למידה אוטודידקטית שפיתחת מתוך התובנות שלך וההתבוננות שלך כעבודתך כאורתופד בקופת החולים. כן, אני חושב שזו בעצם המתנה שלי, שמסיבה אחת עזבתי את הניתוחים, ובעצם נחשפתי בלית ברירה באיזשהו אופן לעולם שלם שבלעדיו, הרי גם היום מנתח שפותח את הגב, הוא פוצע את כל הרקמה עד שהוא מגיע לעמוד השדרה. והפצעים האלה לא נעלמים. צלקת על האור, היא צלק, רואים אותה, אז היא ברורה, אבל צלקת מתחת בשריר, במעטפת השריר, בפאשיה הזו, משפיעה על התפקוד. והבן אדם שפתחו לו את הגב התחתון, אם המנתח לא ידע לשלוח אותו לכמה טיפולים לפני השיקום הפיזיותרפי, שזה מובן מאליו, אז הבן אדם הזה עוד 10 שנים, או שהמכשור שהושתל יכול להיכשל, ולא ידעו למה בדיוק, אבל כששריר לא עובד טוב סביב אזור, אז הוא לא תומך בו, הוא מעמיס עליו. נכון. או שאזורים אחרים יומסו, אז יהיו לו כאבי צוואר פתאום. זה מורכב, וזה יפה, וזה פשוט.